נולדתי בנחלת יהודה, עבדתי מהיום שאני זוכר את עצמי, אבל המשכורת הראשונה שלי ממש עשיתי עם החלבן של הכפר. כבר אז בעבודה נהניתי מהאשל. האשל זה היה חלב חופשי. הייתי רץ במדרגות, רץ ועולה ויורד, ושימון תמיד היה מקבל אותי למטה עם חיוך, נו ילד, איך היה? זאת הייתה המשכורת הראשונה שלי, אבל התנאים, ללא שום ספק, עשו את ההבדל.